טוב, עכשיו אנחנו אומרים שלום באופן רשמי לסמנכ"ל חברת חשמל, אורן הלמן. אורלי, מוצאת, בואי תספרי, מוצאת ידיעה בעיתון קטנה כזו, נכון? היא לא, היא, מה זה קטנה? צריך משקפיים מאוד חדים כדי לקרוא את האותיות הקטנות, אבל כן, בעמוד, איזה עמוד זה אפילו, לא יודעת, רגע, רגע. מוסף 24 שעות של ידיעות, עמוד 13, הודעה בדבר תשלום מופחת בחשבון החשמל לזכאים על פי חוק. ואני מודה, אני חושבת שזה היה לפני משהו כמו 15 שנים שעשיתי כתבה גדולה על מנותקי חברת החשמל, ומאז אני מלווה אנשים שבאמת מנתקים אותם. ולא ידעתי, אני לא ידעתי שמסקרת את התחום ככה בשנים, שיש הנחות לאוכלוסיות גדולות. זאת אומרת, ידענו ניצולי שואה, ידענו באופן ברור, גם טיפלנו בזה לא מעט. משפחות שמקבלות הבטחת הכנסה ונחים מסוים, אני תכף אקריא את כל זה. למה עד היום לא ידעו מזה בצורה... אז תראי, קודם כל חשוב להגיד שמי שלא קיבל את העיתון או לא קרא את העיתון, יכול למצוא את הצרופה או את המודעה הזאת, את התוכן שלה, גם באתר האינטרנט שלנו, בדף הפייסבוק שלנו. כן, אבל למה שהוא הולך לחפש? זאת אומרת, אתה יודע... לא, לא, שנייה, קודם כל, אני אגיד, יש דבר שנקרא מיצוי זכויות. זאת אומרת, לא כל אזרחי מדינת ישראל, יש פה 8.5 מיליון, 2.7 מיליון משפחות, לא כולם יודעים מה מגיע להם. עכשיו, מה שאנחנו עשינו בעצם במודעה הזאת, הבאנו לידיעת הציבור, תשמעו חבר'ה, זה מה שמגיע לכם, כי לא אנחנו קובעים מי זכאי להנחה או לא, זה הביטוח הלאומי, משרד הרווחה, משרד הביטחון, ותמצאו את הזכויות שלכם. זאת אומרת, זה בדיוק מה שמגיע לכם, תבואו, תפנו אלינו, אם באמת אתם נכללים ברשימה הזאת. אז מי זה האנשים האלה? האנשים האלה הם אנשים שהם או עם מוגבלות, ככה, אני אתחיל להקריא לך, אוקיי? זה יש פה 11 סעיפים. לך יש משקפיים חדות יותר. אני גם עם המשקפיים לא מצליחה, נשבעת לך, צריך פה זכוכית מגדלת. ככה, אנשים קשישים, כאילו מי שמקבלים קצבת זקנה או שערים בתוספת השלמת הכנסה, מי שמקבלים קצבת, תוספת שמשלימה לקצבת נחות, אנשים שמקבלים שירותים מיוחדים בשיעור 105%, קצבה לילד נכה, ניצולי שואה, צרכן שהוא הורי יחיד, כלומר, אמהות חד-הוריות, נגיד, עם 3 ילדים ומעלה. שמקבלים הבטחת הכנסה, כתוב 3, אחר כך יש גם עם 4. קיצור, יש פה את התי סעיפים המפורטים, ובאתר שלכם כתוב את זה. לא, באתר, בדף הפייסבוק, ואנחנו הולכים גם במהלך ינואר, מינואר, זאת אומרת, בחודשיים האלה, לשלוח גם את המודעה הזאת לכל לקוח שלנו, זאת אומרת, ל-2.7 מיליון משקי בית ישראל. הנה, תראה, כותב לנו, אנחנו שם מקבלים בלי סוף הודעות. נכה 100%, הוא כותב, אי כושר 68%, והוא אומר, הוא לא מקבל הנחה מחיר החשמל. למה הוא לא? כי הוא לא נכלל בדברים האלה. אז אני אגיד לך, יש לנו שיתוף פעולה עם הביטוח הלאומי. אוקיי. ובעצם, מה שקורה זה שאנחנו מקבלים את כל הרשימות האלה מהביטוח הלאומי, לא חברת החשמל, קובעת... אתם מקבלים רשימה מהביטוח הלאומי, וזאת הרשימה. ומי שחושב שהוא רוצה להראה כי אולי הוא נפל בין הכיסאות, או אולי לא, איך עושים את היום? יכול להיות שהוא גם יודע שמגיע לו ופשוט לא ניסה, אתה יודע, יש אנשים ש... איך מערים? מולכם או מול הביטוח הלאומי? מול הביטוח הלאומי. לא אנחנו, אבל אני רוצה להגיד, כי לא סתם באנו לפה, ולנו חשוב באמת שאנשים שזכאים להנחות האלה יקבלו. יש לנו מדיניות, ואנחנו עכשיו גם בשיתופי פעולה עם ארגונים חברתיים במסגרת שולחן עגול. זאת מדיניות. ותרשו לי לפרגן גם ליושב ראש שלנו, יפתח רונטל, וגם למנכ״ל, אופר בלוך, שבשנים האחרונות מובילים את זה, כי אנחנו רוצים לפעול בשקיפות. אני רוצה להספיק להם, פשוט מגיעות המון שאלות, השאלה שמגיעה מבחור בשם נרי, האם הפיצוי יהיה גם רטרואקטיבי למי שהגיע לו הנחה והוא לא קיבל, כי הוא לא ידע? התשובה היא כן, אני לא יודע להגיד לך כמה שנים, אבל זה לא כן של יומיים, זה כן של כמה שנים. כמה שנים. אם החוק הוא מ-2007 או 2012, אם מגיע, אם מגיע, ולא אנחנו קובעים מי מגיע, לא חברת החשמל קובעת מי מגיע או לא, אלא מה שקרה שם, ביטוח לאומי, משרד הביטחון וכו'. הנה, כותבים לנו שמי שרוצה לברר, שיכנס לאתר כלזכות.org.il, שם כל הזכויות מפורטות. תשמע, עוד כתוב נפגעי פעולות איבה שמקבלים שיעור נחות של 50% ומעלה. חיילים בודדים. חיילים בודדים, נכון, נחי צהל. זה מטורף לגמרי. ניצולי שואה, אגב, ניצולי שואה שתדעו ושכולם ידעו. יש לנו מדיניות, אנחנו לא רק שמקבלים את ההנחה, כי זה לא משהו שאנחנו קובעים, אבל הם גם לא מנותקים. זאת אומרת, ניצולי שואה שנקלעים למצוקה בגלל שהם לא יכולים לשלם חשבון חשמל, לא מנותקים. יש לנו עוד דבר אחד שנקרא מונה מתם, תשלום מראש. כלומר, אנשים שלא בהכרח נמצאים פה, כן, לא בהכרח נמצאים ברשימה הזאת, ונופלים מה שנקרא בין הכיסאות. כי הם משפחה עם 12 ילדים שאין להם כסף לשלם. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עוזרים להם באמצעות משהו שנקרא פריפייד, נותנים להם מונה שהם יכולים כל פעם להטעין אותו, ואז הם שולטים בחשבון החשמל שלהם ולא נכנסים לחובות של אלפי שקלים. בוודאי, ואז לא צריכים לתת אותם. הנה עוד אנשים שיש להם ילד נכה ב-100%. כן, מגיע. חברת החשמל טוענת שביטוח הלאומי לא העביר את הזכאות. בקיצור,
לפנות להרים מול הביטוח הלאומי ולראות מה... יש לכם כוח אדם מספיק כדי לטפל בכל הדבר? אז יפה, במסגרת השיח שלנו עם הארגונים החברתיים, מינינו גם בן אדם מיוחד בחברת החשמל, שהוא אחראי על השיח עם הארגונים החברתיים, ויש לנו עוד כמה אנשים שמטפלים בזה. זאת אומרת, יש ממש, כשפונים נניח לסתם עמותת ידיד, או לכל זכות, או לכל הארגונים, הם יש להם איש קשר בתוך חברת החשמל, והם פונים אליו, ואז מסדירים את העניין. יש, אבל שתדעו, 11 קבוצות. של אוכלוסייה של זכאים, ואנחנו באמת נשמח... ושוב נזכיר, חלק מהחוקים הם מ-2007, 2012, מגיע רטרואקטיבית. אגב, אתם מוזמנים גם לפנות אל הקו שלנו, אם אתם צריכים עזרה, ואנחנו כמובן נתווך. שאלה קטנה, כמה שנים אתה בחברת החשמל? שש. שש, מה? זה הכל, זה נראה כמו 20. נכון. שש שנים, מה זה... לא, מה, יכול להיות שהייתה איזו מדיניות לפני שלא רצו שאנשים ידעו, ומדינה קצת חסכה? אני יכול להגיד לכם שבשש שנים שאני פה, יש מדיניות ברורה של שקיפות. לא רק בעניין הזה, אבל באופן עקרוני, אין סודות, ואנחנו גם, לא נראה לי שזה הגיוני, בגלל שחברת החשמל בסופו של דבר לא מממנת מכיסה את ההנחות האלה, אלא זה חלק מתעריף החשמל. המדינה. ולכן אין אינטרס לחברה. יכול להיות שפחות הבליטו את זה, אבל מה שבטוח זה שאנחנו מתכוונים להבליט את זה בצורה ברורה, כי השירות הוא חשוב לנו גם לאנשים. גם אנחנו מתכוונים להבליט את זה בצורה ברורה. אנחנו איתכם, בשמחה. תודה רבה, אורן, תודה.